שר האוצר הרי שאל איפה הכסף, ואני שואל איפה שר האוצר? מדוע כשהכנסת מקיימת דיון מיוחד בנושא הגזרות הצפויות לרדת על ראשנו, שר האוצר לא נמצא? עכשיו, אני מאוד מעריך את סגן שר האוצר מיקי לוי, אבל סליחה, אני שואל איפה שר האוצר בדיון כזה? איפה שר האוצר שיעלה פה וישיב על הדברים? נכון, זה לא פייסבוק, מה לעשות? אבל עדיין, כשמקיימים דיון בכנסת, אני מצפה ששר האוצר יבוא ויגיב לדברים. ועכשיו לגופו של עניין. שבועות ספורים אחרי מינוי הממשלה ומינוי שר האוצר, מתברר לנו שאין שום בשורה חדשה. אותו חשיבה, אותו שטנץ, אותו טייס אוטומטי שמשרת אינטרסים מסוימים, קיצוץ במשרדי הממשלה, קיצוץ בקצבאות, העלאת מע"מ, מהלכים שהולכים לפגוע בבטן הרכה של הציבור, וזה חודשים ספורים אחרי שהממשלה ויתרה על 30 מיליארד שקל של הרווחים הכלואים לצד מס חברות שהוא ממילא נמוך, ומשם היה צריך לקחת את הכסף. אותה רטוריקה ישנה, יש גירעון, נעשה קיצוץ, כאילו שזאת הדרך היחידה. אותה רטוריקה ישנה שהוציאה כאן מאות אלפי אזרחים זועמים לרחובות. אותה רטוריקה ישנה כשאפילו קרן המטבע כבר החליפה דיסקט והודתה שהקיצוצים באירופה, אם תמיד נותנים את הדוגמאות של יוון וספרד, הם אלה שפגעו בצמיחה. תמונת המצב הכלכלית שאנחנו עומדים בפניה מאוד בעייתית. החסר התקציבי ירושה מהממשלה המוצלחת הקודמת, אני אתקן, כי בפרוטוקול מופיע מוצלחת, ואז אומרים לי, קוראים בפרוטוקול, למה אמרת מוצלחת? מוצלחת במרכאות כפולות. החסר מוערך ב-39 מיליארד שקל, ולפי אותו שטנץ של ה-DNA האוצרי הזה, יחסו אותו על ידי קיצוץ, או ינסו לחסות אותו על ידי קיצוץ קשה, כואב, בשירותים החברתיים, הקפאת תוכניות, פיתוח תשתיות, ואת החשבון ישלמו אותם שכבות חלשות ומעמד הביניים, שישלמו יותר מע"מ ויקבלו פחות קצבאות. חבריי חברי הכנסת, אנחנו עוד נדבר על זה כאן במהלך הדיונים הסוערים על התקציב, אבל אני כבר רוצה לומר לכם, זה לא חייב ללכת בדרך הזאת. יכולות להיות חלופות, אבל לצערי החלופות האלה בכלל לא עולות לדיון בממשלה, ולא נעשה שום מאמץ לאמץ שיח אחר, מתכונת דיון אחרת שכוללת הכרעה בין חלופות שונות, תוך התחשבות במחיר הכלכלי והחברתי שלהם. המצב הנוכחי שבו שרים מאשרים, בתיקונים זהירים, הרי בסך הכל אנחנו מכירים את העסק הזה, הצעת תקציב שהיא כבר סגורה, שגיבש משרד האוצר, בלי שיעמדו על המשמעויות וההשלכות, המצב הזה הוא לא תקין, לא מבחינה כלכלית, לא ציבורית וגם לא מוסרית. כשהממשלה, אדוני היושב ראש, באה לקבוע תקציב, היא צריכה לומר לנו מה העדפות שלה לשנים הקרובות. האם היא בוחרת חלופה ביטחונית? האם היא הולכת על סדר יום חברתי-כלכלי? האם היא הולכת בדרך אחרת? הוא כותב עכשיו בפייסבוק, הוא עונה לי. אז אני גם יש לי פייסבוק נחמד, אבל אני... אתה יודע שאני צריך להגיד לגפני שאני מסכים איתו, כנראה שנפל דבר. אני מסכים איתך גפני, הפעם בעניין הזה אני מסכים איתך. אתה, כן, נכון. האמת, מיקי, אתה תראה, מיקי ידידי, שבנושא הכלכלי-חברתי האופוזיציה הזאת תציג כאן עמדה נחושה, ואנחנו ננהל כאן מולכם קרב. זה לא רק מדובר באופוזיציה, מדובר פה על החברה הישראלית, ומה שאתם הולכים להפיל עלינו בתקציב הזה, זה אלוהים ישמור. אלוהים ישמור. איך אני יודע? כי עוד לא התחיל דיון, אני כבר שומע על העלאת שכר לימוד באוניברסיטאות. זה אני יודע. מה, זה לא נכון? תבוא פה ותכחיש. תבוא פה, מיקי, ותכחיש שאתם עומדים להעלות את שכר הלימוד באוניברסיטאות, אז אני אגיד, טעיתי. תבוא פה ותגיד, לא תהיה העלאת שכר לימוד באוניברסיטאות, כי גם ככה הוא גבוה. אני אגיד, 100%, אולי פה איזה בשורה לבאות.
עוד לפני שהביאו את הדברים, כבר מביאים לנו עליית שכר לימוד באוניברסיטאות, שזאת מכה לסטודנטים, שגם ככה צריכים לשלם שכר דירה והוצאות אחרות. חברות וחברים, אנחנו צריכים לעמוד בפני סדר עדיפות אחר. סדר עדיפות שבו לא מקצצים בחינוך, בבריאות, בדיור, בסביבה וברווחה ובמשטרה, והולכים על תיעדוף חברתי אחר. ואני אתן לכם דוגמה, אומרים לי תהיו קונקרטיים. אדוני היושב ראש, ודאי שמעת, יש דבר כזה נחמד שנקרא ים המלח למשל. זה לא רכוש פרטי, זה שייך לך. הנה, אני אגיד לגפני, ים המלח, הנה, גפני, אלוהים ברא אותו. אתה יודע, הנה, אמרתי, נכון? לא שלך ולא שלי. למה שמישהו פרטי יכניס לכיסו הון עתק מייבוש ים המלח, ולא יחזיר לפחות חלק קצת, חלק לדיור, לדיור בר השגה, לדיור לזוגות צעירים? מה קרה? זה דוגמה קונקרטית. דוגמה עוד יותר קונקרטית ובסכומים הרבה יותר גדולים זה עניין הגז. ובדרך הזאת צריך ללכת. התקציב הזה, במקום ללכת באותו שטנץ שעבד עליו הכלח של קיצוץ בשירותים החברתיים, צריך ללכת להגדלה של השירותים החברתיים. ומי שאומר שהדיבור הזה הוא דיבור דמגוגי, כי אני כבר מכיר, אומרים, כן, אתם רק רוצים להגדיל. תדע לך, אדוני היושב ראש, שהדיבור הזה של הקיצוצים הוא הדיבור הדמגוגי, הוא המחשבה הישנה, הוא הכלכלה הישנה והוא הפוליטיקה הישנה. אני מקווה ששר האוצר ומנכ"לית משרד האוצר יתעשתו. אמנם מנכ"לית האוצר, שאני מאחל לה בהצלחה, היא באה עם רקע מעט בעייתי, היא כסגנית הממונה על אגף התקציבים הובילה את הקיצוצים וההפרטות במערכת החינוך, הבריאות והרווחה. היא זו שדחפה לתוכנית ויסקונסין, איך אמר, הנה יש לי פה כותרת מהעיתון כלכליסט, ה-DNA הקלאסי של משרד האוצר. ולא בדרך הזאת צריך ללכת. מילה אחרונה, אדוני, על התיאוריה של שר האוצר, שהיא בסך הכל הדהוד של התיאוריה של ראש הממשלה על הנושא של חלחול הצמיחה. התיאוריה הזאת אומרת שאם יהיו אנשים מאוד עשירים, שאנחנו רק נעשיר אותם עוד יותר ונכניס לכיס שלהם עוד כסף, הכסף מהאנשים העשירים הוא יחלחל למטה וישקה ויזין את כל החברה הישראלית. בקדנציה הקודמת של הממשלה הכושלת שהייתה כאן, הוכח שתיאוריית החלחול לא נכונה. כשל מוחלט. הכסף לא מחלחל למטה, הכסף נשאר באותו אלפיון, באותם 10 משפחות עשירות שחולשות פה על 50-60% מהעושר הלאומי, ושם הכסף נתקע למעלה, והוא לא יורד למטה, והוא לא מחלחל, והוא לא מגיע לאף אחד. וכל התיאוריה הזאת שאנחנו נוריד חסימים מהעשירים ביותר, נוריד מיסים מהעשירים ביותר, ניתן להם עוד הכנסות מאוצרות הטבע, וככה כשהם יצברו עושר הם גם יוציאו אותו אחר כך למטה, לא עובד. לא עובד לא בארץ ולא עובד בעולם. מדוע? משום שזה נוגד את האינטרס הבסיסי. אדם שמקבל הון עתק לכיסו לא מתנדב לוותר על חלקו ולהעביר אותו הלאה. לסיום, אדוני, אני רוצה, חבל ששר האוצר לא נמצא כאן, אני חושב שזה נון לשר האוצר, על ההתחלה לא לבוא לדיון כזה. טוב, נראה מה יגיד. בכל מקרה, אני הבנתי ששר האוצר היו לו מחשבות נוספות, והוא חושב שתקציב דו-שנתי זה דבר גרוע, בעניין הזה אני מסכים איתו, אבל אני חושב שאנחנו, אם הדברים לא השתנו, עומדים עדיין בפני תקציב דו-שנתי. תקציב דו-שנתי, וראינו את הכשלים שהדבר הזה גרם. הרי תקציב לתקופה כל כך ארוכה לא מסוגל לצפות את השינויים הכלכליים. צריך לתת אפילו לממשלה שהוא חבר בה את הכלים להתמודד. תקציב דו-שנתי הוא שגיאה. אנחנו חושבים שצריך להיות תקציב חד-שנתי רגיל מיד, ואני חושב ששר האוצר צריך לבוא הנה ולהסביר למה הוא הולך בתלם של הפוליטיקה הישנה, ולמה הוא לא משנה כפי שהוא הבטיח. ואני מקווה שהסנונית הראשונה תהיה אותו עניין בלתי נסבל של העלאת שכר הלימוד באוניברסיטאות. גם היום שכר הלימוד גבוה והוא מטיל מגבלה בלתי נסבלת על סטודנטים. ופה למשל, בניגוד לנאמר
אברכים שמקבלים קצבה על הלימוד או איזה סוג של גמלה, סטודנט לא מקבל על זה שום דבר. סטודנט מצריך שרת במילואים, צריך לשלם שכר דירה, צריך להקל על הסטודנט. למה להעלות את שכר הלימוד? זאת הבשורה הראשונה של הממשלה, העלאת שכר לימוד באוניברסיטאות. הרי הסטודנטים לא יסכימו לזה, ובצדק. אני מסיים. אני מברך אותך שוב, אדוני, על כניסתך לתפקיד יושב ראש הכנסת. אני מקווה שתגלה עמידה נחרצת בעניין חוק ההסדרים, שלא ינסו להגניב לנו שוב דברים שהם לא קשורים בכלל לתקציב, כי אני יודע שיש מזימה כזאת, ואנחנו נעמוד כאן באופוזיציה כחזית אחת מול התקציב הרע הזה. תודה רבה.